שלום לכם וברוכים הבאים לוויינברג אורתופדיה בתל אביב. שמי יעקב חיים ויינברג ואני האדם המקצועי פה. אני עוסק במקצוע 36 שנה, ובמה אני עוסק בעצם? אני עוסק בפתרון בעיות רגליים. מי שיש לו בעיות רגליים הוא יודע, כי כואב לו. בכרית הקדמית, או כואב לו בעקב, או שיש לו נקעים, או יש יבלות, או שלפוחיות. המדרסים שאנחנו עושים פה הם מדרסים א', מאוד מקצועיים. אנחנו פותרים גם בעיות לאנשים שהיו במספר גדול של מקומות ולא קיבלו פתרון, אנחנו נותנים פתרון. השיטות שלנו הן שיטות שונות מאשר במקומות האחרים. בין אם זה בשימוש בקופסת הספוג, יש דרכים שונות להשתמש בקופסה ולהוציא תוצאה טובה יותר. אנחנו גם עושים כמובן את המדרסים, שזה העילית של המדרסים, שיטת ה-EFS, שבה באמצעות תחבושות גבס על הרגל, אנחנו מעצבים את צורת הדריכה האופטימלית האידיאלית. אני מבטיח לכם יחס טוב, שירות טוב, מוצר טוב. אתם יכולים לבוא גם רק להיבדק ולהתייעץ. הבדיקה והייעוץ לא מחייבים אתכם ולא עולים לכם בשום תשלום. בואו אלינו. אנשים אומרים שכדאי לבוא אלינו. אתם מוזמנים.